מה זה תלפיות בשבילי? תלפיות זה... מאתגר, מחנך, מתסכל. תלפיות זה... חווייתי, מבגר, מלמד. תלפיות זה נחמד. ברוכים הבאים ללימודים באוניברסיטה. מה שחשוב שתזכרו במהלך 3 שנים האלה זה שכל מה שתלמדו כאן יעזור לכם בהצבות שלכם בהמשך. ברוך הבא ליום הראשון בהצבה שלך. בוא. תקרא את כל זה עד יום ראשון. שום דבר שלמדת באוניברסיטה לא רלוונטי כאן. כפי שאתם רואים, תורת היחסות המוכללת של איינשטיין מסבירה את כוח הכבידה, ולכן כל דבר שתזרקו כלפי מעלה, תיפול כלפי מטה. חוק מרפי, במקרה הפרטי של נקודת האקוויליבריום, קובע שפרוסת ריבה תמיד תיפול עם הריבה כלפי מטה. ולכן, פתרון המצבים העצמיים של משוואת שרדינגר הרב-ממדית הוא חד-חד ערכי ועל. ולכן, פתרון המצבים העצמיים של משוואת שרדינגר הרב-ממדית הוא חד-חד ערכי ועל. טוב, קיבלת את התקציב. רוצה ליפול מגבהים מבלי להיפגע? לא לעמוד יותר בפקקים? לצאת לשי תענוגות חלומי? ולהרגיש שאתה מעל כולם? אז בוא לסדרות הקיץ של תלפיות. בלעדי לקחו תוכנית תלפיות. תגיד, מה בשאלה 3, מה המהירות של הטיל? 356.2 מטר לשנייה. רגע, אבל עד סעיף ב', מה הטמפרטורה של ה... 21 קלווין. ושל ה... 14 קלווין. טוב, תודה. האסור שפתח. וקח סוודר, קר בחוץ. אין מצב שאני עובר את המבחן הזה מחר, אני פשוט לא מבין כלום. לא יודע. תקשיב, אל תדאג, אנחנו נשארים פה עד שאתה יודע כל פעם זה פיקס. בסדר? תודה, תודה. בסדר. אז אנחנו נהיה פה הרבה זמן, אה? כן, כמה שנצטרך. פיצה? אתה רוצה להזמין פיצה? כן, כן. בואו מהר. מה קרה? הוא עושה את זה שוב. לא, וואי. טוב, שהוא עושה את זה. די ארתור, אתה חייב להפסיק לשחק. למה? מה הבעיה? יש מבחן מחר.
אני יודע, אני תכף בא, זה המשחק האחרון. כן, זה בדיוק כמו שאמרת אתמול. אני יכול להפסיק מתי שאני רוצה. די, ארתור, תזכור מה קרה לאיתן. לי זה לא יקרה. לא, תעזבו אותי, תנו לשחק! תנו לשחק! לא מכיר. אז בוא ותספר לנו למה אתה פה. יש שלב 2. נראה לי שיכול להיות שיש לי בעיה בהרגלי למידה. לאחר דיונים ממושכים, הוועדה החליטה מה זה טיפה יותר כאילו עם מלד מה אהלן. לא, יהיה יכול יותר טוב. אוקיי. מה אכפת לך? אולי זה מצוין. לא שמח לי. יאללה, אני חסר לך אחר כך. ביי. ביי.
בטוח שאני רואה את מבחן. התחלתי! ולכן, פתרון, משוואה של... ולכן, פתרון, שופרים לעצמם, משוואה של... ולכן, פתרון משוואת שרינגר החד-ממדית מהחלש, ולכן, אקשן. טוב, קיבלת את התקציב! קיבלת את התקציב. Lights will guide you home and ignite your bones, and I will try